אנחנו רואים את הדבורים בכוורות. איפה אני יוצרת? איפה אני עושה קליק לעצור? אני לא יודעת במילה. איפה? במקש השמאלי. השמאלי? שערים בעולם. יש לנו את שער א', שבו אנחנו רואים את א' במלואו, במלוא הדרום. חזר לי לדבוראות. אוקיי. הדבורים מתחדים כמעט ב-30%. סוגי דבורים רבות קיימות בעולם. יש את הקווקזית, את הסורית ואת האיטלקית. דבורי של סורי יש לנו איטלקית ולא יודעת. עכשיו אם אני רוצה לשמוע כי